זרוק לנו איפה. משה, זרוק לנו איפה. יש זה? אתם היית בשעה רק תודה. ברכה הוא יכול לברך אותנו. תודה, כאילו אתם מתעקשים על ההפתעה, כן. זה הפך להיות זה. נועל הפתעה. ההפתעה לא מפתיעה, לא הפך. צלמי אותי. לעסק. בריאות. לעסק. אפשר לקנה בכסף. לחיים. יאללה, מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב. מישהו עוד רוצה לברך, אייל? אני בירכתי. אייל, זאת היום הולדת הכי שמחה שלך, נכון? למה? מה אין הוצאות. זה משהו? אין הוצאות. אני לא משחרר הרבה זמן. חכי, על זה מה זה הזימון ששלחתי 150 שקלים? זה רק על הפטיפור למעלה, זה לא על כל העוגה. ראית? שלחה לכולם